לגיסי ואחותי היקרים, הערב בו שניכם נשבעתם אמונים לחלוק שנים נפלאות עד 120. אני רוצה לאחל לכם אישה ממרחקים, שפע של ברכות וים של איחולים. שהאהבה תמיד תשרה ביניכם, ושכינתו של האל ישכון בביתכם. שתדעו רק ימים של אושר ושמחה, ושאורכם הגדול יוקרן השיבה. לכם ההורים המקסימים, מאחלת רוב נחת ושמחה. לך מתן, עד היום עשית עבודה נפלאה, אחותי מאושרת, תשמור לי עליה. ברוך הבא למלאכת יוסף. לך אחותי הקטנה, הלבנה זוהרת הלילה לכבודך, ופעמונים ברוח מצלצלים את שמך. צר לי שנבצר ממני להגיע לחגוג איתך את היום המאושר, אך ניסיתי לעשות זאת עד כמה שאפשר. לפני שתלכו לפזז על הרחבת הריקודים, אני רוצה להרים כוסית איתכם האורחים. לחיים מתן וגילי.